היי, קוראים לי מזל ואני הולכת להציג את שלבי המטלה בלמידת מכונה שעשיתי על הדאטה סט של טיטניק. אוקיי, אז המטרה הייתה לחזות מי מהנושאים שרד את התביעה ומי לא. בחלק הראשון הסברתי בעיקר על הדאטה סט, הסברתי שהיו לי עמודות של גיל, מין, מחלקה, מחיר כרטיס ועוד, וציינתי גם שלפעמים השתמשתי ב-ChatGPT כדי להבין אזהרות או בניסוחים באנגלית, דברים שכאלה. בחלק השני עשיתי את ההכנות המוקדמות, בעצם טענתי את הקבצים של הטריין ושל הטסט, והצגתי על המסך, ובדקתי גם אם יש לי ערכים חסרים, מצאתי שאין ערכים חסרים, ואחר כך עשיתי ייצוג, בעצם ניתוח ויזואלי של הקשרים בין משתנים לתוצאה. השתמשתי בסיבון בשביל לעשות את זה. בדקתי מה ההבדל בעצם בין המינים למי ששרד, מצאתי שנשים שרדו יותר מאשר גברים. בדקתי גם מה ההבדל לפי הגילאים של מי ששרד, ומצאתי שילדים שרדו יותר מאשר מבוגרים. בדקתי גם לפי מחלקות, ובדקתי גם ערכים מספריים, שבעצם את המאפיינים המספריים, לבדוק איזה מאפיין יותר רלוונטי להישרדות. בחלק השלישי עברתי כבר לניסוי עם מודלים. בשלב הזה השוויתי בין שני מודלים, בין לוגיסטיק רגריישן, שזה מודל ליניארי פשוט, ובין רנדום פורסט, שזה אלגוריתם של היצע החלטה שמחפש תבניות מורכבות. בעצם בדקתי פה מה השילוב הכי טוב בין של פיצ'רים, מודל והיפר פרמטרים. מדד הערכה היה F1 מקרו. כדי להעריך את הביצועים, אחרי שמצאתי פה בעצם שהרנדום פורסט יותר טוב מלוגיסטיק רגריישן, עשיתי פה פיצ'ר אינג'ינירינג, בעצם יצרתי את הפיצ'ר family size, שהוא מספר הקרובים פלוס הנושא עצמו, ועשיתי פיצ'ר סלקשן לפי חשיבות הפיצ'רים של רנדום פורסט. את החלק הזה עשיתי פה. בעצם בדקתי איזה ערכים בטבלה בעמודות יותר רלוונטיים, ואז בעצם בחרתי רק את הפיצ'רים הכי חשובים לפי חשיבות, ועם 4 הפיצ'רים החשובים ביותר רנדום פורסט נתן את התוצאה הכי טובה של 0.816. בעצם אחרי החלק הזה עברנו לחלק הרביעי, שבו עשינו את הטריינינג, את האימון. כאן אימנתי מחדש את המודל הכי טוב שמצאתי, שזה שוב רנדום פורסט, על כל הדאטה של טריין, עם 4 הפיצ'רים הכי טובים שהם מין, גיל, מחיר כרטיס ומחלקה, ובעצם זה המודל הסופי שייצג את המערכת שלי. בחלק החמישי עברתי כבר להפעלה על טסט והערכת ביצועים. הפעלתי את המודל על קבוצת טסט שלא נראתה קודם, והתוצאה שקיבלתי הייתה דיוק של 85% ו-F1 מקרו של 0.835. בנוסף הצגתי דוח סיווג, מטריצת בלבול ו5 תחזיות ראשונות, ובעצם אפשר לראות שהמודל מזהה בצורה טובה מי לא שרד, ובצורה סבירה גם את מי שכן. לסיכום, עברתי במטלה על כל השלבים של Machine Learning Flow, כמו ניתוח ראשוני, Feature Engineering, ניסויים והשוואות מודלים, אימון סופי והערכת ביצועים. למדתי הרבה מהתהליך, במיוחד על החשיבות של ניסוי בפיצ'רים שונים ופרמטרים, ועל איך לבחור את המודל הכי מתאים. תודה רבה על הצפייה.